שלום לכולם, בסרטון זה אנחנו נטפל במה שנקרא לוח סילוקין, לוח שפיצר, ונראה איך מחשבים החזרים של הלוואות קרן וריבית. נתחיל עם דוגמה ונפרט. חברה קיבלה הלוואה בסך של 150,000 ש"ח לתקופה של 15 שנים, בריבית שנתית של 8%. ההלוואה תוחזר בסוף כל שנה באמצעות החזרים קבועים של קרן וריבית, מה שנקרא לוח שפיצר, ואנחנו נצטרך למצוא את הנתונים הבאים של השאלה הזו. 1. חשב את ההחזר השנתי הקבוע של ההלוואה. 2. חשב את סך הריבית הכוללת שתשולם בגין ההלוואה, כלומר איך אני מגיע לחישוב של מה סך כל תשלומי הריבית של הלוואה הזו. שאלה 3 קצת מורכבת. כעבור 7 שנים ביקשה החברה לפרוע את יתרת ההלוואה ולפרוס אותה מחדש לתקופה של 10 שנים בריבית שנתית של 10%. חשב את יתרת הקרן לפירעון לאחר 7 שנים, זה סעיף 1, וסעיף 2 חשב את ההחזר השנתי הקבוע החדש בגין הלוואה הזו. נחשב החזר שנתי קבוע בגין ההלוואה. אז יש לנו present value 150,000 שקל, זה קרן ההלוואה. התקופה של ההלוואה 15 שנים. הריבית בגין ההלוואה היא 8% לשנה. מדברים על סוף תקופה ומחפשים את הפיימנט. הפיימנט זהו ההחזר הקבוע. את זה אנחנו מחפשים. אנחנו יודעים שבשביל לחפש את הפיימנט, כשיש לנו את הנתונים של ערך נוכחי, שיש לנו את הנתונים של מספר שנים ריבית בסוף תקופה, אז אנחנו משתמשים בנוסחה הבאה. present value שווה לפיימנט, מחולק ב-R כפול 1 מינוס 1 חלקי 1 פלוס R בחזקת n. נציב את הנתונים. 150,000 שווה לפיימנט, מחולק ב-0.08, 1 מינוס 1 חלקי 1.008 בחזקת 15. הפיימנט שפותר לי את המשוואה הזו הוא ההחזר השנתי הקבוע כמו שהראיתי לכם. אז יש לנו ככה 15, 8% present value 150,000, והפיימנט שלנו יוצא 17,524. נעגל את התשובה. מה זה אומר? זה ההחזר השנתי הקבוע ל-15 שנים. החזר שנתי קבוע. עכשיו אני רוצה לדעת, זה היה א', ב', שואלים אותנו מה סך תשלומי הריבית בגין ההלוואה. ב', סך תשלומי ריבית בגין הלוואה, מספר שנים כפול ההחזר 17,524, זה קרן פלוס ריבית. נוריד את הריבית, את הקרן 150 ונשאר עם הריבית, שזה יוצא 17,524 כפול 15 פחות 150,000. תשלומי הריבית מסתכמים ב-112,860. יש מקרים שנהיה חייבים לעשות לוח סילוקין? נגיד אם עכשיו הוא היה אומר לי, השאלה הייתה נגיד אחרי 5 שנים או משהו כזה,
לא, אין צורך, אני אראה לך כל שאלה איך אפשר לפתור ללא לוחות סילוקין, בסדר? אוקיי. אז זה היה ב'. עכשיו ג', שימי לב, ג', את רוצה לדעת מה יתרת ההלוואה אחרי 7 שנים. ג', מהי יתרת ההלוואה בתום 7 שנים. אם אני מסתכל על ציר הזמן, 0, 15, 7, עברו 7 שנים מיום קבלת ההלוואה. נותרו עוד 8 שנים. ואני רוצה לדעת מה יתרת הקרן. אוקיי? יש לכם רעיון איך נמצא את יתרת הקרן? נחשב אולי כמה הוא שילם עד עכשיו? עד 7 שנים? ואז מה נשאר? נעשה היוון, לא? נעשה היוון של מה? מה שנשאר לשלם. נכון מאוד, נכון מאוד. נהוון את התקבולים שנותרו בשער ריבית, אז זה יוריד לי את הריבית, ישאיר אותי רק עם הקרן. אז כדי למצוא את יתרת הקרן, נהוון את יתרת התשלומים. אז מה ההיוון של יתרת התשלומים שלי? n שווה ל8. הפיימנט שלי הוא לא משתנה, הוא אותו פיימנט שזה יצא 17,524. הריבית שלי נותרה אותו דבר 0.08. אני מדבר על סוף תקופה n, ומה אני מחפש עכשיו? אני מחפש את ה-present value, את הערך הנוכחי של יתרת התשלומים. מחפשים את הערך הנוכחי של יתרת התשלומים. אז זה אומר שבדוגמה שלנו זה יוצא 8, וה-present value יוצא 100,707 אם אני מעגל. עכשיו שימו לב, איך בונים לוח סילוקין? בלוח סילוקין יש לי מספר תשלומים, יתרת קרן. הנה, מצאתי את יתרת הקרן. עכשיו מה אני יכול לחשב? יש לי את הפיימנט. הנה הוא. אז הריבית היא 8%, אז אני יודע להגיד מה הריבית של השנה השמינית, כי זה בתום 7 שנים. אז כאילו איך נראה לוח הסילוקין שלי בשנה 8? הוא נראה ככה. שנה 8 הוא ייראה ככה. זה שנה 8. יתרת הקרן שלי 100,707. ההחזר שלי הקבוע 17,524. תשלום הריבית שלי וקרן. אוקיי, ויתרת קרן. אז מה כאן הריבית שלי? 8% ממה? מ-100,707. אז 0.08 כפול 100,707 ייתן לי 8,056 ו7. אז מה הקרן שלי? 17 פחות 17,524 יוצא 9,467. אז מה יתרת הקרן לתום 7 שנים? כלומר, יתרת הקרן לשנה שמינית, אוקיי? לשנה שמינית זה יוצא 100,707, הנה. אז מה שעשיתי לכם פה, זה למעשה הרכבתי לכם את השנה השמינית של לוח הסילוקין. הראיתי לכם איך אני יכול למלא את כל הנתונים אם יש לי את יתרת הקרן. אז אני לימדתי אתכם עכשיו איך מוצאים את יתרת הקרן. אם יש לי את יתרת הקרן ואת ההחזר הקבוע, אני יכול לחשב את הריבית, אני גם יכול לחשב את החזר הקרן, ואז החזר הקרן פחות יתרת הקרן נותן לי
אז אני תמיד אצטרך לחשב את היתרת קרן של השנה לפני כן? נכון, נכון. תמיד תצטרכי לחשב את השנה הרלוונטית שאת רוצה. לא, כי שנה לפני כן עשית, בשביל להגיע כן, אבל אם את רוצה שנה 5, אז אני אעשה את של 4 קודם. נכון? אז תעשי, אם את רוצה אז תמצאי את היתרת קרן של סוף שנה רביעית, בצורה הזו. כן. וככה תוכלי להרכיב כל שורה של לוח הסילוקים. אז זה היה סעיף 1. סעיף 2, עכשיו יש לי את יתרת הקרן שהיא 100,707, יש פריסה מחדש ל10 שנים. 2, ההלוואה ממוחזרת לתקופה של 10 שנים בריבית שנתית של 10%, אוקיי? לתקופה של 10 שנים בהחזרים קבועים של קרן וריבית. אז מה עכשיו אני עושה מחדש? מחדש אני יכול לחשב את הפיימנט. אז יש לי present value 100,707, ה-N שלי הוא כבר 10, למה אני ממחזר? הריבית שלי 0.1, אני מדבר על סוף תקופה ומה אני מחפש את הפיימנט. ושוב, אני משתמש באותה נוסחה, 100,707 שווה פיימנט מחולק ב-0.1, 1 מינוס 1 חלקי 1.1 בחזקת 10. הפיימנט שפותר לי, הוא למעשה פותר לי את השאלה הזו. אז זה יוצא 16,000. אז מהו ההחזר השנתי החדש בגין מחזור ההלוואה? 16,389.